מקורי חברים, כאן דפוק סדית בעוד סרטון חדש של של האיבנט החדש, כן, כתחמס עוד פחות משבוע, כמו שאתם יכולים לראות כאן על המסך את, את מה שאתם מודים. הנה הטרל, לא, הפוסט שכאילו עכשיו פורלינד רצים אלופים ושלושות וחבס, כן כן חבס, אם אתם יכולים, האם אתם תכנסו לפורלינד, אתם יכולים לראות על המסך את את טיימר לאיבנט וחבס. אם אתם יודעים בשעה אם אתם שחקו פורטנייט אתם הולכים לקבל באותו זמן שיהיה את האיבנט בשעה 5 כזה 3 אין מוסד עד 8 אתם יכולים לקבל איזשהו ריקוד מיוחד שאתם תראו פה על המסך. וחבס, אני רוצה להגיד לכם משהו, כמה דברים. אז אם אתם לא יודעים, אתם יכולים לראות פה טוב טוב שיש פה את קטי החתול, דברים משנים וכאילו דברים משנים וגם את ההתקן של הטפס הזאת. וכן חבס, אבל לא יכולים להיות כל כך מטורף. וחבס, אני רוצה להגיד לכם משהו מטורף. אז אם אתם יודעים, אם אתם תשחקו במשחק, אתם הולכים לקבל תיק, מי שהולך להשתתף באיבנט הולך לקבל תיק ממש מטורף של הזורו פוינט של זה, ואנחנו הולכים בעונות הבאות גם להיות בצ'פטר 1, בצ'פטר 3, בצ'פטר 2, אין מושג, אבל אני חושב שזה ב-100% נכון. וגם חבס ממש מטורף לגמרי, אני לא צריך לכם, תגידו לי ומה אתם חושבים. וגם חבס, אם אתם לא יודעים, באיבנטים היה לנו חנויות 15 דקות או 10 דקות, אבל אם אתם לא יודעים, עכשיו פורטנייט עשו שהאיבנט הזה 40 דקות, כי מה זאת אומרת, האיבנט הולכת עד 11 עד 40, זה משוגע לגמרי. ואם אתם לא יודעים מתי האיבנט הזה, אז האיבנט הוא בשלישי או נובמבר או נובמבר, אין לי מושג, נובמבר, כן, נובמבר נראה לי. אז חבר'ה, תגידו לי מה אתם חושבים, מתי, ואם אתם יודעים שזה אמיתי, אז תשימו פה, וכן מי שהולך להיות באיבנט, שכתבו לי פה בתגובות, אני לא הולך להיות באיבנט. אז חבר'ה, וכאן קצת סרטון, אם אתם יכולים בבקשה לעצור ולשים סאב ולייק לערוץ שלי, בבקשה, גם אני אשמח, אני עוד שלא מגיע ל-1100 סאבים, אז בוא תעזרו לי בבקשה חבר'ה. אז כן, בוא נמשיך, אוקיי. אז בקיצור, גם מי דוס הולך אותנו באיבנט, ואם אתם לא יודעים, אז זהו בונוס הולך להשתגע לגמרי. אמרו שהזהו בונוס הולך להשתגע, הולך לעשות ריסט לכל המפה, בריסט למפה, כמו שקרה בצ'פטר 1 של הסוף האיבנט של 10, עונה 10, חלק 1. אז כן, אז מעניף לכם לדעת מה הולך להיות. אם תראו, אתם יכולים משהו פה לערוץ, ואתם יכולים לקבל, וגם ריקוד מיוחד, וגם כמה דברים נדירים בחינם, שזה די שווה להיות באיבנט, אז חבר'ה. אני יודע שהסרטון הזה יהיה קצר, אבל חבס, אם אתם יכולים לראות, תשימו לב טוב טוב, וחבס, כל יום הולך לעשות סרטון. אל תדאגו, אני עכשיו, אני מסיים את הסרטון, זה רק 3 דקות, אז, או 4 כזה, אני עכשיו אסיים. בקיצור, זה רק 4 דקות, או 3 דקות, עכשיו אני עושה 3 דקות, אבל מאחר הולך לעשות סרטון יותר ארוך, של 8 דקות, ואני אסביר לכם הכל, פשוט, אין עכשיו כמעט תיאוריה. אבל מה שאתם רואים פה זה מיליון טורנדות שזה, וכן חבר'ס, אם זה זה, תרשמו לנו צופים את הפעמון, אני הייתי מתאם, אני הייתי פוקס, אתם מתאם, וחבר'ס, אני אתראה בסרטון הבא, וחבר'ס, יאללה, ביי!